נראה היום את התחלת הסיפור בסיפורי מעשיות, המעשה משיבת הקפצנים. רבנו שהתחיל את זה, אז הוא התחיל בלשון, במשפט, הוא אמר, אספר לכם איך היו שמחים. אז ככה מקובל בברסלב שהסיפור הזה זה תיקון השמחה. רבנו אמר שתיקון השמחה הוא מאוד מאוד גבוה. זה כשאדם, השמחה האמיתית שלמה, זה נבנה על תיקון הברית. זה יותר גבוה מתיקון הברית. אמנם אי אפשר להגיע לתיקון השמחה בתיקון הברית, אבל להגיע לתיקון השמחה זה על ידי תיקון הברית, אבל השלמות זה תיקון השמחה. אז למעשה, אז רבנו התחיל ככה את הסיפור. ואז רבנו מספר, מעשה פעם אחד היה מלך והיה לו בן יחיד. ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו, ועשה משתה גדול. ובוודאי שכל פעם שהמלך עושה משתה, הוא שמחה גדולה מאוד, בפרט עתה, שמסר המלוכה לבנו בחייו. בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל השרי מלוכה, וכל הדוכסים והשרים, והיו שמחים מאוד על המשתה. וגם המדינה היו נהנים מזה. כי זה כבוד גדול למלך שהוא מוסר את המלוכה לבנו בחייו, והיה שם כל מיני שמחה, היה שם תזמורות, והיה הצגות, רבנו אומר קומדיה, הצגות, וכיוצא מזה כל מיני שמחה, הכל היה על המשתה. כבר ידוע שהסיפורים של רבנו זה הכל רמזים, משלים וסודות בסדר הנהגת הבריאה. מה רבנו מתכוון, כלומר, מה הפנימיות, מה העומק של הדבר, שזה נקרא מסירת המלוכה, שהמלך מוסר את המלוכה לבנו בחייו. יש כמה פירושים, באמת יש על זה כמה פירושים, אבל הפירוש הכללי, שגם שאר הפירושים יוצאים ממנו, המסירת המלוכה זה למעשה מתן תורה. כי בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, הוא מסר את המלוכה לעם ישראל. כביכול, הקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו לא אני המלך, אתם המלך. אני נותן לכם את הכוח למלוך בבריאה. אבל מה זאת אומרת הוא נתן לנו את הכוח? הרי אין עוד מלבדו. כל החיות, כל השפע, כל המציאות, זה יוצא מהקדוש ברוך הוא. ואין מציאות אחרת שתחיה את הבריאה. אז מה הכוונה שהוא מסר לנו את המלוכה, על ידי מתן תורה הוא מסר לנו את המלוכה? זה כתוב בהרבה מאוד ספרים, מביאים את זה. לאחרונה ראיתי את המהר"ל מפראג, נפש החיים ועוד. כתוב את היסוד הזה, שהרי יש סדר של עולמות. זאת אומרת, אנחנו לא מבינים בעולמות רוחניים, אבל אנחנו יודעים שזה קיים. יש את הבורא עולם, מתחתיו עולם שנקרא אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. וכשהקדוש ברוך הוא מחיה את העולמות, הוא מחיה מעצמו, הוא, אין עוד מלבדו, הוא בעל הכוחות כולם. הוא מחיה את כל הבריאה. ואז החיות, השפע, האור האלוקי יורד ממדרגה למדרגה. זה כתוב בכל הספרים הקדושים, כתוב את היסוד הזה. אז למעשה, לפי ההסתכלות הזאת, שהיא בוודאי גם אמת, אנחנו נמצאים בסוף כל המדרגות. כי העולם העשייה הוא סוף כל המדרגות. אז למעשה אנחנו מקבלים, ויש סדר גם איך אנחנו מקבלים. יש הכוכבים המזלות, זה נקרא, זה גם סדרי כוכבים, משפיעים. מאיפה הם יש להם שפע? מקבלים את זה ממלאכים. יש מלאכים של עולם העשייה. מלאכי עולם העשייה, מאיפה יש להם? מהמלאכים מעולם היצירה. המלאכים מעולם היצירה, מאיפה יש להם? מהמלאכים של עולם הבריאה. ושם הם מקבלים את זה על ידי, זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, אצילות אורו. כלומר, סדרי השפעת אורו. המלאכים מקבלים, יורד מדרגה לדרגה, ובסוף אנחנו מקבלים. אז אנחנו מקבלים בסוף כל המדרגות. אנחנו נמצאים בסולם למטה. אז מה זה נקרא שהוא מסר לנו את המלוכה? הפוך. אנחנו מקבלים מכולם. זאת אומרת, המלך הוא הנותן. אז איך זה נקרא, באיזה בחינה, איך להסתכל על זה שהוא מסר לנו את המלוכה? הפוך, אנחנו נמצאים בסוף כל המדרגות. אנחנו מקבלים מכולם. אז התשובה לזה, וזה היה בירוש של המלאכים עם משה רבנו למעשה. זה קשור לבירוש של המלאכים עם משה רבנו. התשובה לזה, הקדוש ברוך הוא מחיה את כל הבריאה. הוא משפיע על כל הבריאה. אבל מתי הוא מחליט להשפיע יותר, מתי משפיע פחות, מתי זה הסתרה, מתי זה גילוי, מתי זה חושך, מתי זה אור. מי קובע את זה?
אז כתוב, בכל הספרים הקדושים כתוב, אנחנו קובעים לו איך להשפיע לנו. פירוש הדבר, בזה אנחנו, זה נקרא שהוא עשה לנו את המלוכה. הוא בוודאי מחיה, אתה מחיה את כולם, בורא עולם מחיה את הכל. אבל לפעמים הוא משפיע הרבה חסדים, לפעמים דין, לפעמים ממוצע, כל מיני בחינות שאנחנו בכלל ובפרט מרגישים את זה, בחיים שלנו, במציאות שלנו. רק השאלה היא, מי קובע לקדוש ברוך הוא איך להשפיע אלינו? אז כתוב, זה כתוב כל הספרים הקדושים, המעשים שלנו, התפילות שלנו, הכוונות שלנו, משפיעות איך ירד השפע, איזה שפע שירד. זה נקרא מסירת המלוכה. פירוש הדבר שבוודאי, בוודאי אנחנו מבינים, שאין עוד מלבדו. הוא בא לקוחות, מחיה, מהווה את כל הבריאה. בוודאי שזה זה ודאי, אין שום אפשרות שזה ישתנה הדבר הזה. אבל איך הוא משפיע על הבריאה, איך הוא מנהיג את הבריאה, זה אנחנו קובעים. זה נקרא מסירת המלוכה לבנו בחייו. ובאמת, קצת בהתבוננות עמוקה בנקודה הזאת, זה פלא פלאים עד כמה כל יהודי, כמה כל יהודי קובע את כל סדרי העולמות. רק היום, הנקודה שהיום לא רואים את זה בעיניים. זה בעצם המציאות של הגלות, ההסתרה, לפני הגאולה, אנחנו לא רואים. יבוא משיח צדקנו, אני קורא עד חצות, זה עוד שעה, שעתיים, בקרוב. יכול להיות יותר, אולי זה יתעכב עד הבוקר, אבל לא יותר בעזרת השם. אנחנו מקווים, שחרית כבר נתפלל בנץ עם בניגונים עם משיח צדקנו. בעזרת השם אנחנו מקווים. אבל, ואז השתנה הכל. מה השתנה? השתנו הרבה דברים, אבל אחד הבחינות שהשתנו, יפתחו לנו העיניים לראות את ההנהגה האמיתית. זה נקרא הפנימיות של ההנהגה. אז אנחנו נראה איך בורא עולם מחיה את הכל, ואיך, מה הכוח שלנו בהשפעה של החיות שלו. ובספרים הקדושים כתוב, זה ראיתי כמה, זה המהר"ל כותב את זה, ועוד, הבני יששכר ועוד כותבים את זה, שכל העולמות מתנהגים לפי המציאות שלנו. והרבה פעמים, גם במטיפת הדרכייה, בדין של מעלה, מחכה לראות מה אנחנו פוסקים למטה, ולפי זה הוא מנהיג את כל העולם. למעשה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח עצום מאוד, כוח עצום מאוד. כל הבריאה, כולל כל הטבע, כולל כל כוחות הטבע, ובוודאי מציאות העולם, מציאות העמים, מלחמות, זורקים טילים, וכן הלאה, הכל זה למעשה אנחנו קובעים. זה אין, אף אחד לא קובע שום דבר. גויים ודאי לא קובעים בזה. זה בוודאי, הם מופעלים לגמרי. ואנחנו מפעילים את הכל. יש מעשה שמובא בגמרא במסכת חולי, מעשה די ידוע. כתוב שאחד התנאים, רבי פנחס בן יאיר, הלך לפדות שבועים. שבתוך ידי ההליכה שלו, הוא הגיע לנער. הגמרא בחולי דף זין, נער גיני, ככה זה נקרא הנער. הוא לא יכול לעבור את הנער. אמר רבי פנחס בן יאיר, אמר לנער, נער, תיבקע, אני צריך לעבור. אני הולך לקיים מצוות פדיון שבויים, אני מבקש לך שתיבקע. כתוב שהנער ניסה לזה, אמר לו, לא, אני זורם פה בקביעות. אמר לו, אם אתה לא נפתח עכשיו, ככה הגמרא מספרת. אם אתה לא נפתח עכשיו, אני גוזר עליך שלא יעברו בך מים לעולם. שמע את זה הנער, הוא מיד נבעל, נפתח. התוספות כותבים, מה זאת אומרת הנער דיבר איתו? נער יכול לדבר איתו עם רבי פנחס בן, יאיר? מה נער? הוא אומר, יש מלאך, שעל כל דבר ודבר במציאות יש מלאך הממונה, זה נקרא השר בשמיים, על כל דבר. כמו שהמדרש אומר, אין לך כל צמח שאין לו מלאך שאומר לו גדל. אז על הנערות, זה נקרא שר הנערות, מלאך שאחראי על הזרימה. אז התוספות אומרים שהשר הממונה על הנערות דיבר עם רבי פנחס בן יאיר, ואמר לו, תראה, מה זאת אומרת? מה אתה גוזר עליי להיבקע? בורא עולם אמר לי שאני זרום. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אתה עכשיו לא נפקע, אני גוזר לך שלא יעברו פה מים לעולם. לא, עד כדי כך לא מסתבכים עם רבי פנחס בן יאיר. מיד נפקע הנער. עבר את הנער, חזר הנער לזרום. היה עם רבי פנחס בן יאיר עוד יהודי שהלך גם עסק במצווה לטחון חיטים לצורך הפסח. הוא לא יכול לעבור. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, אמר לנער, יש פה עוד יהודי שצריך לזה. לא התארתי לך להתחיל לזרום. נפקע עוד פעם, הנער עבר היהודי. עבר היהודי. עבר היהודי, נשאר שם ערבי. גוי. שהוא פשוט הצטרף לרבי פנחס בן יאיר.
ולאותו יהודי הוא הצטרף אליהם ביחד. אמר רבי פנחס בן יאיר, זה לא דרך ארץ להשאיר אותו בצד השני. אנחנו עברנו נשאר שם, אמר לנער, תיפקע פיגע בשבילו. נפקע פעם שלישית, הנער. כל זה בגמרא בסוטרי. הגמרא בעצמה אומרת, אמר רב יוסף, יותר גדול ממשה רבנו, שבקע את ים סוף, שלוש פעמים הוא גוזר עליו את על הנער. האור החיים הקדוש בפרשת בשלח, הוא מביא את הסיפור הזה, והוא מחזק את הנקודה שזה יותר גדול ממעשה של משה רבנו. למה? הוא אומר את זה מבית אחר. הוא אומר, כתוב במדרש, שבשעה שמשה בא לפקוע את הים, את ים סוף, לא רוצה ים סוף לשמוע בקול משה. אמר לו, לא, אני נבראתי לפניך. הנערות נבראו ביום שלישי, אתה אדם נבראת ביום שישי, אני לא מסכים. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא התייצב לימינו של משה רבנו, ומשה והקדוש ברוך הוא ביחד חייבו את ים סוף להיבקע לשתיים, ואז נפקע ים לשתיים. האור החיים הקדוש מביא את המדרש הזה, והוא אומר, לפקוע את ים סוף, משה רבנו היה צריך את העזרה של הקדוש ברוך הוא. פה רבי פנחס בן יאיר בדיברו באלמה, אמר לו, תיבקע שלוש פעמים, פתח אותו שלוש פעמים. אז אומר האור החיים הקדוש, איך זה יכול להיות? הוא מוסיף עוד קצת, הוא מביא עוד כמה שאלות על זה, כדי לחזק את השאלה. הוא מביא כמה זה. אומר האור החיים הקדוש, דבר נורא, תירוץ נורא ליישב את הדבר הזה. הוא אומר, למה אצל משה היה כל כך קשה לפקוע את ים סוף? כי זה היה לפני מתן תורה. לפני מתן תורה, עם ישראל עדיין לא קיבל שליטה על כל הבריאה. אחרי מתן תורה, יהודי שהולך בדבקות עם התורה, נראה גם בהמשך מה זה נקרא בדבקות עם התורה, הולך בדבקות עם התורה, שולט על כל הטבע. לא צריך את העזרה של הקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר, אז האור החיים הקדוש אומר, לכן רבי פנחס בן יאיר כבר לא צריך את העזרה, את ההשתתפות של הקדוש ברוך הוא בפעולה הזאת, לפקוע את הים, בבחינה הזאת. זה דוגמה אחת לכוח השליטה של ישראל, של עם ישראל, בכל סדרי הבריאה. כמובן שיש לנו גם את המקרה של יהושע בן נון, שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון. כל הבריאה היא מתנהגת על פי התורה, ואיך שאנחנו מתנהגים עם התורה זה קובע לכל הסדרים, כולל זריחת השמש, כולל המהלכים של כל הטבע ושל כל הבריאה. לפני כמה זמן סיפרנו, אני אזכיר את זה, שיש באחד מהספרים של הרב זילברשטיין, הרב יצחק זילברשטיין ידוע, אני שכחתי באיזה ספר, יש לי את זה בבית, שכחתי את השם שלו, כי יש לו, ברוך השם, הרבה מאוד ספרים. הוא כבר הוציאו בשמו למעלה מ-100 ספרים. אז באחד הספרים, הוא מביא בהקדמה, הוא אומר, הוא נוגע בנקודה הזאת, שעם ישראל שולט בבריאה, ואז הוא אומר, בדרך כלל אנחנו נוהגים להסתכל שהמציאות קובעת את ההלכה. הוא אומר, ולפי האמת, ההלכה קובעת את המציאות. ואז הוא מביא כמה דוגמאות לדבר הזה. אחד הדוגמאות, סיפור שסיפרנו, הרבה זמן, סיפרנו, שהתחילו לטוס, המטוסים התחילו לטוס, אז התחילו טיסות אזרחיות, לטיס נוסעים. התעוררה שאלה אצל הפוסקים, האם צריך לברך על טיסות הגומל או לא צריך לברך הגומל? אחרי טיסה, האם מברכים הגומל או לא? למעשה, מה שאנחנו יודעים היום, נוהגים לברך הגומל. אבל באמת לא כולם נוהגים לברך הגומל. היו שני צדיקים גדולים, אחד זה היה אדמו"ר מבלז, רב אהרון מבלז, היה צדיק מאוד גדול, והרב מבריסק פסקו לא לברך הגומל. ועד היום, בלז ובריסק לא מברכים הגומל אחרי טיסה. אז הדבר אחד לא הבינו, והרב אהרון מבלז היה מאוד חזק ותקיף בזה. אנחנו לא סוברים שלא צריך לברך הגומל. בדרך כלל, הוא לא היה נוהג ללכת נגד כדעת הפוסקים, בפרט שזה הרבה פוסקים. נכנסו לשאול אותו, למה רב אהרון מבלז פסק שלא לברך הגומל? שאל אותם, רבי אהרון מבלז שאל אותם, ולמה אתם אומרים שצריך לברך הגומל? הם אמרו לו, תראה, בגמרא כתוב, ארבעה יורדי הים, עוברי מדבריות, חולה, שבוי שהיה במצב, זה ארבעה מצבים של סכנה, תקנו חזל לברך הגומל. אנחנו התבוננו בזה, יש עכשיו דבר חדש, טיסות, מקום סכנה, אז תיקנו על היסוד הזה לברך הגומל. אמר להם, בגלל השיקול הזה, אני אמרתי לו לברך הגומל.
אמרו לו, תסביר מה אתה מתכוון. אתם אומרים, זה מקום סכנה, לכן צריך לברך הגומל. ואני אומר כך, אנחנו נפסוק שלא לברך הגומל, לכן טיסות לא יהיו סכנה. לא המציאות קובעת את ההלכה, אם תקבע להלכה שלא צריך לברך הגומל, תוציא את הטיסות מגדר סכנה. פחות תאונות תהיה באוויר. ככה אמר להם, עד היום הם סוברים את הסברה הזאת. אם אתם זוכרים, אמרנו את זה לפגם לפני כמה חודשים, זה עוד דוגמה, זה גם מופע באחד הספרים שלו, אבל זה במקום אחר, ספר שיקרא חישוקי חמד. על אותו יהודי שבא לשאול את הרב, הוא בא לשאול אותו, הוא אמר לו, כבוד הרב, יש לי חצר, ובחצר שלי יש חמץ. אני צריך לבאר את, את החמץ מהחצר? עכשיו, כתוב בגמרא בשולחן ערוך, לא צריך לעשות ביאור חמץ בחצר. זאת אומרת, אם אדם יודע שיש לו כיכר לחם, בוודאי יבאר אותה, אבל לחפש חמץ בחצר לא צריך. למה לא? אומרת הגמרא, וזה נפסק להלכה, אומרת הגמרא, העופות אוכלים את החמץ. אם יש לך חמץ בחצר, גם אם אתה לא צריך לחפש. למה? כי העופות יאכלו לך את החמץ. אז הרב של אותו אברך אמר לו, אתה שואל אותי אם צריך לברר את החמץ? הוא הכיר אותו, הוא ידע, אתה תלמיד חכם, אתה יודע, לא צריך לברר את החמץ. זה כתוב בהלכה. הוא אמר לו, נכון, אני יודע שזה כתוב בהלכה. אבל בגמרא, במסכת סוטה כתוב, שהעופות לא אוכלים מאדם קמצן. זאת אומרת, אם אדם קמצן ייתן אוכל לעופות, הם מכירים. רב הונא אמר, העופות מכירים בקמצן, לא אוכלים ממנו. זאת אומרת, אדם, אם אדם רוצה לדעת אם הוא תיקד את הקמצנות, שישים קצת פירורי לחם, יבדוק. העופות אכלו את ה... אם אכלו, אתה לא קמצן. אם אתה רואה שלא אכלו, אז אתה קמצן. זה הגמרא בסכת סוטה, רב הונא אומר את זה. אמר לו אותו אברך לרב, הוא אמר לו, למה אני שואל לך את השאלה? כי אני יודע שלא תיקנתי את המידה הזאת, אני קמצן. אני לא צריך להיות לתקן את המידה הזאת. אז אני מפחד, אני חושש שהעופות את החמץ שלי לא יאכלו. לכן באתי לשאול את השאלה הזאת, אם אני צריך לבאר את החמץ. אז אמר לו הרב, אמר לו תשובה נפלאה מאוד, אמר לו. אמר לו, תראה, אתה צודק. כל השנה הם לא יאכלו, אם אתה לא תיקנת, כל השנה הם לא יאכלו את החמץ שלך. לא יאכלו את האוכל שלך. אבל מכיוון שכתוב בגמרא, ונפסק להלכה בשולחן ארוך, ערב פסח, העופות אוכלים את החמץ, העופות שומעים בת קול, שאומרת להם, לכו לאכול חמץ בחצרות ישראל. הם חייבים לאכול. זאת אומרת, כל השנה הם יכולים לעשות, לברר, ממי לאכול, ממי לא לאכול. ערב פסח, בגלל שזה נפסק בשולחן ארוך, העופות חייבים לאכול את החמץ של ישראל. אז הוא מבין, זה כאילו, דוגמה, ההלכה שעופות אוכלים קבע לעופות שהם חייבים לאכול. הוא אמר לו, אתה לא צריך לבאר את החמץ מהחצר שלך. זה עוד דוגמה לדבר הזה. הרב זה בשביל בעצמו, בהקדמה, הוא מביא עוד דוגמה מאוד מיוחדת. הוא מביא את זה בשם אחד האחרונים, אני לא זוכר מי, בשם מי. הוא אומר, כתוב בגמרא, יש בגמרא במסכת יבמות, יש שם שאלה הלכתית. אדם נפל למים שאין להם סוף, האם אנחנו פוסקים בוודאות שהוא מת, אז אשתו מותרת, או לא. הגמרא דנה בשאלה הזאת, משנה וגמרא דנים בשאלה הזאת. עכשיו, מה זה נקרא מים שאין להם סוף? יש כמה תכונות. אחד מהם זה שהוא נופל במקום שלא רואים חוף משום צד. זאת אומרת, כל צד שמסתכלים לא רואים חוף. זה נקרא מים שאין להם סוף. הוא נופל בלב, מה שאנחנו אומרים בלב ים, נופל, לב ים. אז הגמרא אומר, דנה שמה, המשנה והגמרא דנים שם בשאלה, האם ראו, אנשים מעידים, הם היו אותו על הספינה ביחד, ראו, נפל המים ונאבד. האם אפשר לבוא עכשיו, בית דין יכולים להגיד לאשתו, את אלמנה, מותר לך להתחתן. כן או לא? דנים בזה, חכמים אמרו, אשתו אסורה. זאת אומרת, לא התירו את אשתו. אמרו, מצב כזה, אשתו אסורה. מספרת הגמרא, מעשה שאדם שנפל למים שאין להם סוף, אחרי יומיים יצא לחוף. אמר על זה רבי עקיבא, בוא ראה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו, מים שאין להם סוף, אשתו אסורה. זאת לא ודאי שהוא ימות. אמר, בוא תראה, הוא שיבח את החכמים שראו את זה. אומר הרב זיברשטיין, מה התכוון רבי עקיבא בדבריו? מה הוא אמר בעצם? בפשטות, כולם לומדים, שמה הכוונה? שרבי עקיבא אמר, כמה גדולים החכמים שראו והבינו את המציאות,
יכול להיות שאדם ינצל. זה הפשט של הדברים. זאת אומרת, הם ראו שכן, אדם יכול להינצל, אתה לא יכול להתיר את אשתו כאלמנה. אומר הרב זילברשטיין, לא זה הייתה הכוונה של רבי עקיבא. רבי עקיבא התכוון כוונה אחרת. הוא אמר, בוא רואה כמה גדולים דברי חכמים, בגלל שהם קבעו שאשתו אסורה, משמיים אפשר להציל בין יהודי במצב הזה. לא שהם הבינו את המציאות ואמרו שיכול להיות שהוא יחיה, אלא בגלל שהם פסקו שיכול להיות שהוא יחיה, בגלל זה הוא חי. משמיים יכולים להציל אותו. זאת אומרת, אם החכמים היו קובעים אשתו מותרת, אי אפשר להציל יהודי שנפל במקום הזה. זה לא מה בעצם פועל על מה. מה קובע? המציאות על ההלכה או ההלכה על המציאות? כל זה דוגמאות קצת שהקדוש ברוך הוא מסר לנו את המלוכה בחיינו. הזכרת קודם את המעשה של שלמה המלך. אז ראיתי שבנושא הזה, בעניין הזה, מביאים את הסיפור הזה. המעשה עם שלמה המלך היה שזה היה אנשי כנסת גדולה, זה כתוב בגמרא בסנהדרין, אנשי כנסת גדולה ישבו וקבעו למי אין חלק לעולם הבא. ורצו לקבוע ששלמה המלך אין לו חלק לעולם הבא. מספר את הגמרא, בא דוד המלך לפניהם, בא מעולם, מלמעלה, בא לחכמים ואמר, אני מבקש לכם, אל תמנו את דוד המלך. לא השגיחו בו, לא הסכימו לקבל, לא הסכימו לדוד המלך. ירדה אש והתחילה לשרוף את הספסלים בבית המדרש. אמרו, אנשי כנסת גדולה אמרו, לא מתפעלים מהאש, אל תאיימו עלינו. כמו שאנחנו אומרים פה, אני לא מפחד ממך, אל תאיימו עליי. לא קיבלו את האש, לא הסכימו לקבל את האש. יצא בת קול ואמרה לחכמים, אל תמנו את שלמה המלך. אמרו החכמים, לא בשמיים. זה שלוש פעמים, זאת אומרת, דוד באש בספסלים, בת קול, לא מוכנים לקבל את זה. פעם רביעית יצא בת קול ואמרה לחכמים, וכי זה העניין שלכם למי אני משלם שכר או למי אני לא משלם שכר. אל תתערבו בדברים האלה. פה כבר קיבלו תוכחה, קיבלו את זה. לזה. אז לא מנו את דוד, לא מנו את שלמה המלך. אני לא זוכר אם זה המהר"ל או נפש החיים, שואל שם שאלה, אומר, מה אכפת לדוד המלך ומה אכפת בשמיים מה שהם יגידו? יגידו אנשי כנסת גדולה, יש לו עולם הבא, אין לו עולם הבא, איפה הוא? הוא נמצא פה? הוא נמצא בעולם הבא. אם יש לו עולם הבא והוא בגן עדן, מה אכפת למעלה, מה יגידו למטה? מה ההתפעלות שדוד המלך צריך לבוא מהמקום שהוא נמצא, מגן עדן עליון, צריך לבוא ולהגיד לחכמים, בבקשה אל תמנו ממנו. או המהר"ל, או הנפש החכמים, הוא דבר נורא. אם חכמים קבעו שאין לו עולם הבא, זה פועל עכשיו למעלה שלא יהיה לו עולם הבא. עד כדי כך כוח החכמים. לכן מנעו מחכמים, אל תגידו את הדבר הזה. זאת אומרת, אם היה כתוב בגמרא, אין לו חלק לעולם הבא, זה בעיה. זה לא שבהכרח, זה לא נכנסו לכל הפרטים, לא בהכרח שלוקחים לו את העולם הבא בגלל זה, אבל זה בוודאי עושה רושם ועושה איזשהו בחינה, זה עושה רושם ועושה איזה פגם למעלה, זה שיקבעו פה למטה שאין לו חלק לעולם הבא. כמה גדול הכוח של החכמים למטה לקבוע למעלה. אבל הבן איש חי בבן יהוידע, וראיתי כמה מפרשים שואלים שאלה. שואלים על כל הסיפור הזה, שואלים שאלה. מה היה כל כך חשוב לחכמים למנות את שלמה המלך שאין לו חלק לעולם הבא? מה, לא. דוד המלך בא מבקש מכם, אל תמנו אותו. לא ראוי מלכה משיחה. המלך אומר לך, אל תמנה אותו. מה התעקשתם למנות אותו? דחיתם דוד המלך. אתם רואים סימנים מובהקים משמיים. אתם רואים אש בספסלים. בת קול אומרת לכם, אל תמנו אותו. וכל זה אתם לא משגיחים עד שלא קיבלתם תוכחה. אז משמיים הוכיחו אותם. אמרו להם, אתם לא אחראים על שכר של העולם הבא. ואז הם נסוגו אחור. אז הסכימו, לא מונים את שלמה המלך. מה הבן איש חי ובן יהוידע, ועוד כמה פוסקים, היד קטנה ועוד, שואלים שאלה. מה ההתעקשות של החכמים? למה הם התעקשו כל כך למנות את שלמה המלך? אז הוא אומר שם, הבן שלכם אומר שם דבר נפלא מאוד. הוא אומר, חכמים ידעו שיש לו חלק לעולם הבא. הם כן ידעו שיש לו חלק לעולם הבא. אבל מכיוון שכתוב, בספר מלכים כתוב, ולעת זקתותו, איתו נשבת לבבו והיה עשרה בעיני השם, הם רצו לתאר את שמו. הם ידעו שבשמיים לא יסכימו איתם,
לא הסכימו איתם שלמנות, שהם ימנו אותו חלק מהמאבק, הם כביכול, ככה בן ישחי כותב, הם הכריחו כביכול מלמעלה שיכריזו ששלמה המלך צדיק ובן עולם הבא, כי הם רצו לתאר את שמו. ככה בן ישחי כותב על את המעשה של הגמרא הזאת. מכל זה, השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות, שנזכה להיות כלולים בנקודה הזאת? מה העבודה שלנו? המהר"ל מפראג כותב על זה שלא בהכרח שאדם חייב להיות תלמיד חכם עצום ואז הוא נקרא שהוא נכלל בתורה. הוא אומר נקודה נפלאה מאוד, הוא אומר גם אם ליהודי יש אמונה בתמימות ופשיטות, הוא כבר נכלל בבחינה הזאת שמשפיע על הבריאה באמונה פשוטה. אז אם כך, מה העבודה שלנו? באיזה דרך אנחנו יכולים לזכות להיות חלק מתוך המהלך הזה? שאנחנו פועלים בשביל תיקון הבריאה בנקודה הזאת, שזה המלוכה האמיתית. אז כתוב שתי בחינות, שתי נקודות של עבודה יש לנו בנקודה הזאת להיות נכללים בתיקון הבריאה. שיהיה לנו חלק בתיקון של הבריאה. נקודה אחת זה כפשוטו. כל אחד לפי יכולתו, המציאות שלו, ללמוד תורה וגם לקיים את התורה. קודם כל פשט. בוודאי שבלי לימוד התורה, בלי קיום התורה, אנחנו לא, בוודאי לא יכולים להיות זה. אי אפשר ללמוד פילוסופיה ולהיכלל בתיקון הבריאה. זה ודאי שצריך ללמוד תורה וגם כפשוטו גם לקיים את התורה. הדבר השני זה נקודה תיקון פנימי יותר. מה זה התיקון הפנימי? תיקון הפנימי זה תיקון המידות. על ידי שאדם עושה, זוכה לתקן את המידות שלו, זה בעיקר מה שאדם נכלל בתיקון הבריאה. כי באמת, החשיבות הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא, זה שאדם זוכה לתקן את המידות שלו. בורא עולם נתן לנו מידות לא הכי מתוקנות, נתן לנו גם כמה תאוות מיותרות של העולם הזה, ברוך השם, כמו שפעם הזכרנו, שאדמו"ר מפוריסוב אמר לי לפני הרבה שנים, אמר לי, זה מתנות טובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מידות לא טובות ותאוות. למה זה מידות, למה זה מתנות טובות? כי זה נותן לנו בעצם את הדרך ואת הכלי להתעלות. כי אם היה לנו, אם האדם היה בנוי כולו, רק ממידות טובות, אין לו תאוות של העולם הזה, זה האדם הכי נורמטיבי בעולם. הוא אף פעם לא כועס, אף פעם לא מתפרץ, מה יותר טוב מזה? זה החיים הכי טובים, זה גן עדן. לא, אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לנו בעולם הזה גן עדן, הוא רצה לתת לנו בעולם הזה עבודה. והעבודה שלנו זה תיקון המידות ותיקון התאוות, וזה נקרא העבודה הפנימית. העבודה, עיקר התכללות והתחברות עם ישראל, וכל אחד באופן פרטי, עם להיות הבן שקיבל את התורה ומנהיג את העולם, בחינת מלך, זה כשאדם זוכה לתקן את מידותיו ולתקן את תאוותיו. וזה דבר שצריך לדעת, כל עבודה על מידות, כל עבודה על תאוות, זה הפך המציאות. הדבר הכי הפוך מהמציאות זה לתקן את המידות, ואין דבר יותר קשה מזה גם. לתקן את המידות ולתקן את התאוות זה הדבר הכי קשה. אין דבר יותר קשה מזה. מדוע? כי זה מנוגד לכוחות ולמציאות הפנימית שלנו. עכשיו, דוגמה פשוטה, אדם כועס. הבן אומר, אל תוציא את הכעס החוצה. ישמע בזיונו, ידום וישתוק. יש דבר יותר קשה מזה? זה, אומרים לבן אדם, אתה יכול לטפס על קיר כזה, או מעכשיו אתה לא כועס בכלל. מה הבן אדם? אדם רגיל, מה הוא יגיד? בוא, אני מתחיל לטפס על הקיר. אל תגיד לי לא לכעוס בכלל. טפס על הקיר. אני לא יודע איך לטפס על הקיר, אבל תן לי לטפס על הקיר. אל תתן לי לא, להגיע למצב שאני לא כועס. המידות הלא טובות, זה מעלה את האדם, ראיתי לשון, הרבה ספרים שמביאים זה לשון נפלא מאוד. זה מעלה את האדם מעל כל סדרי הבריאה. מעל הכוכבים, המזלות, מעל כל כוחות העולם, עבודת המידות. והתרחקות מתאוות מיותרות של העולם הזה, מעלה את האדם למקום הכי גבוה. בזה האדם הופך להיות מלך הבריאה. זאת אומרת, בבחינת שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. על ידי זה אנחנו מלוכים. אחד הדוגמאות שנותנים לנקודה הזאת, זה קשור לפרשת השבוע. שרה, אמנו, לא, יוראי, לא יולדת. עד שהיא באה לאברהם אבינו ואמר לו,
אמר לו, קח את שפחתי, את הגר, אולי ייבנה ממנה. אולי אני אבנה מאגר. שואלים את השאלה, מה שרה התכוונה שהיא תיבנה מאגר? איזה בנייה היא תיבנה מאגר? אם אגר תוליד בן, אז היא תגדל אותו, וזה נקרא שהיא נבנית? מה הבנייה בעצם ששרה אומרת אולי ייבנה ממנה? שאלה של המפרשים של החומש. איזה בנייה תהיה לשרה מזה שהיא נותנת את אגר? עד רבה. ורשי כותב, מה זה אולי ייבנה ממנה? שהכניסה צרתה לביתה. מה זה צרה, בלשון התורה או חז"ל, מה זה צרה? ששתי נשים נשואות לאיש אחד, שעל פי התורה זה מותר, אז היום לא נוהגים בזה, אבל בעבר היו נוהגים בזה. השתי נשים שנשואות לאיש אחד, איך הן נקראות אחת ביחס לשנייה? צרות. יש להם הרבה צרות אחת מהשנייה. לכן היום אסור להתחתן עם שתי נשים. אדם לא מחזיק מעמד עם אישה אחת, עוד יגידו לו שתי נשים, זה שתי צרות, כי זה מגביר את כל התככים, את כל ההקפדות, את כל האש, זה מגביר לא פי שתיים, פי אלפיים זה מגביר הדבר הזה. אז אישה, אז רשי כותב, היא נתנה לו את הגר, אולי בנה ממנה, רשי אומר, שהכניסה צרתה לביתה. שואלים את השאלה, איזה בנייה יהיה לך מזה שהכנסת עוד אישה הביתה? מה עכשיו? מה, היא הולכת לכבד אותך? היא הולכת לאהוב אותך? מיד כתוב אחרי זה, ותקל גבירתה בעיניה. הפוך, היא מיד ביזתה אותה אגר. ושרה הייתה, היא לא הייתה, זה הייתה גבורות. זה מה שהיא עשתה לאגר ולאברהם, ואז אני הכנסתי אותה, כתוב במדרש, חמסי עליך, ככה אומר המדרש, שרה אמרה לאברהם, אתה לא מעיף אותה עכשיו מהבית, חמסי עליך. מה זה חמסי עליך? שרתה אותו בפנים. את אברהם אבינו. זה לא פשוט, בעיות של שלום בית היו תמיד, זה לא בדור שלנו התחיל הנקודה הזאת. ושרה הייתה גבורות, ואז אני הכנסתי אותך לתור ביתי, בתור צרתי, ואת מזלזלת בי? העיפה אותה למדבר, את אגר. כתוב שהמלאך התגלה לאגר, היא לא יודע מה לעשות. המלאך אמר לאגר, שובי לגבירתך והתעני תחת ידה. אז כתוב בזוהר הקדוש, מה זה שובי לגבירתך ביתני תחת ידה? אז הזוהר אומר שם הפירוש נוער, על פי הדרש. הוא אומר שהבעל תשובה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, השכינה מתחילה להביא אותו דינים וקשיים והתמודדויות, והאדם רוצה לברוח מהשכינה, הוא רוצה, ודאי, לא יכול כבר לסבול את זה. מלאך משמיים מתגלה לו ואומר לאדם, תחזור לגבירתך, זה השכינה, ותקבל את הצער עליך. זה פירוש של הזוהר. אבל נחזור לשאלה, מה שרה אמרה אולי ייבנה ממנה? למה שתיבנה? איזה סוג של בנייה? כתוב, יש כמה תשובות לשאלה הזאת. אחת התשובות זה, ואומרים שזה כוונת רש"י. שרה אמרה, אני אכניס את הגר לתוך ביתי. היא תלד. וכשהיא תלד, מה אני ארגיש? אני כל כך הרבה שנים נשואה לאברהם אבינו, אין לי ילדים. ברגע שאני מכניסה את השפחה שלי, אני מכניסה לתוך הבית שלי, היא תלד ואני לא ילד, מה אני ארגיש מזה? באופן טבעי, מה האדם ירגיש? בפרט אישה, מה היא תרגיש? קנאה מאוד גדולה. זאת אומרת, התגברות הקנאה אצלה, למה אני לא יולדת? אמר רש"י, מה שאומר? אומר, שרה אמרה, אני יודעת שאני אקנה. אני יודעת שתתגבר בתוכי הקנאה. וזה מה שאני רוצה לעשות, ואני אעבוד על מידת הקנאה. אני אעבוד בתוכי לא לקנות, אני אעבוד בתוכי לתקן את מידת הקנאה. על ידי שאני אעבוד על תיקון מידת הקנאה, אני אעלה מעל גדרי הטבע, אולי יבנה ממנה, בזכות העבודה על הקנאה, נזכה ללדת. וכתוב שבזכות זה ילדה. בזכות שהיא עשה את העבודה הזאת. לאברהם, ראיתי דיוק, לאברהם היא אמרה, אולי יבנה ממנה. היה לה, זה לא נכדה שלה, אשתו של הנכד שלה, של שרה. אשתו של הנכד של שרה למדה מהסבתא. סבתא רבא, היא למדה ממנה. מי זאת הייתה? רחל. רחל רואה, היא לא יולדת. אחותה, לאה, יולדת, ברוך השם, בן אחרי בן. היא לא יולדת. שישה בנים כבר נולדו ללאה. מה רחל אומרת ליעקב אבינו? קח את שפחתי, ואבנה ממנה.
שרה אמרה אולי יבנה ממנה. רחל לא אמרה אולי, שרה, רחל אמרה ויבנה ממנה. שואלים, שואלים את השאלה, מה תבני? אומרים ככה, ראיתי, זה כמה מפרשים מסבירים. אומרים, רחל אמרה, מהסבתא שלך אני לומד, לומדת איך, איך מתמודדים עם בעיות בחיים. מה מהסבתא שלך? כי שרה הייתה סבתא של יעקב, לא של רחל. רחל באה ממשפחה אחרת. אז היא אמרה, היא אמרה, למדתי משרה שמתי שעובדים על מידת הקינה זוכים לעלות מעל הטבע ושיהיו ניסים. אני אתן לך את השפחה שלי, בוודאי, כבר למדתי משרה שבוודאי יהיה לי ישועות בדבר הזה. ורחל עבדה על הנקודה הזאת, עבדה על נקודת הקינה, כי באמת בלעה, שפחתה, ילדה מיד, היא עוד התגברת על מידת הקינה, נכנסה לעבודה גדולה מאוד במידת הקינה, וזכתה לעלות מעל הטבע. ואז נולד יוסף הצדיק. מהעבודה הזאת. אז שני הסיפורים של שרה ושל רחל מלמדים אותנו, זה מובא, ראיתי כמה ספרים שאני מביא מזה, מלמדים אותנו שברגע שיהודי נכנס לעבודה של תיקון המידות או התרחקות מתאוות מיותרות של העולם הזה, בעבודה הזאת הוא עולה מעל כל גדרי הבריאה, ובזה הופך להיות המלך שהקדוש ברוך הוא נתן לו את התורה. אז יהודי שעושה את העבודה הזאת, הוא עולה מעל כל הגדרים, מעל כל הגדרים, ואז הוא יכול להיות נכלל בבחינה של מנהיג את הבריאה. וכל הצדיקים שבמילה, כמו שראינו קודם, רבי פנחס בן יאיר, הוא מתווכח עם, הוא אומר לזה, הוא אומר לנהר, תיבקע מיד. שלוש פעמים בוקע אותו, הלוך ושוב הוא בוקע אותו. איך הוא הגיע לזה? על ידי התיקון הזה. תלמיד חכם עצום, תנה, תנה אלוקים, אז התנאים היו מבחינת מלאכים. אבל כמובן שהתנאים לא יכלו להיות תנאים לולי העבודה העצומה והנוראית שהייתה להם על תיקון המידות. על תיקון המידות. ראיתי דבר נפלא, כתוב בגמרא, במסכת גיטין, יש מעשה, מעשה מאוד לא מובן. הגמרא שם מספרת שריש לקיש הלך ומחר עצמו להיות עבד אצל הלודאים. עכשיו, הלודאים זה לא הלודאים של היום, זה לא להשוות. הלודאים שם כתוב שזה היה איזה עם, שהיו אוכלי אדם. היו אוכלי אדם. הלך מחר את עצמו להיות עבד אצל הלודאים. וגיטין דף ממזיין, שם הגמרא מספרת את זה. וכשהוא הלך מחר את זה מיותת, הוא הביא איתו שק. עכשיו, מה הם לא ראו? שבשק יש אבן. היה שם אבן בתוך השק, הם לא ראו את זה. הגמרא מספרת של הלודאים היה איזשהו סדר, הם מסודרים היו בחיים. לא סתם פרימיטיביים, ברברים. אלא היה להם סדר. לפני שהם היו אוכלים בן אדם, בדרך כלל היו או שאת העבדים שלהם או שבועים, הם היו אוכלים אותם. אז לפני זה, הגמרא מספרת שהם היו אומרים לזה שהולכים לאכול אותו, כל בקשה שאתה רוצה תבקש מאיתנו, בקשה אחרונה. הגמרא אומרת, למה הם היו נותנים לו לבקש בקשה אחרונה? הם היו מאמינים שעל ידי שהוא מבקש בקשה אחרונה והם מקיימים את הבקשה הזאת, מוכלים להם על זה שהם הולכים לאכול אותו. זה, יש כל מיני דעות בעולם, דעות זה. עכשיו, ריש לקיש הלך ואחר אותו, הגיע יומו, הם קבעו, יש להם סדר, הסעודות מסודרות, הגיע יומו של ריש לקיש לאחל על ידם. אמרו לו, מה? בקשה אחרונה. אמר להם, אני רוצה לתת לכל אחד מכם מכה על הראש עם השק. אמרו לו, בסדר, עם שק, מה הבעיה? בסדר, מוכנים. עכשיו, הוא למדו שיש אבן בתוך השק, הוא הסתיר את זה, הוא הושיב אותם, הוא שיב את כל הלודאים, הוא שיב אותה בזה, ועבר אחד אחד, ונתן לו מכה על הראש. עכשיו, במכה הוא כבר מת, כל אחד מת. אבל, מה, אבל לפני שהוא מת, אז שהנשמה יוצאת, היא השמיעה קולות. פרפור, כאלה בחירה של פרפור. אז ריש לקיש אמר לו, אתה צוחק ממני? נתן לו עוד חצי מכה. הוא כבר מת במכה הראשונה, אבל נתן לו עוד חצי מכה. ככה עבר אחד אחד עד שהרג את כולם, ריש לקיש. זה הסיפור בגמרא. כולם שואלים, איזה מעשה מוזר זה הדבר הזה. והגמרא אומרת, והיכה בהם מכה וחצי. מדגישה, שהוא היכה בהם מכה וחצי. הסיפור הזה זה סיפור
מופלא מאוד, מה ריש לקיש הלך לעשות שם עם, עם, עם כל הסיפור הזה. הבעל שם טוב, יש כמה פירושים על זה, על הסיפור הזה. יש את החתם סופר, המרשה. הבעל שם טוב, בפירוש על התורה, בפרשת בראשית, הוא מביא את המעשה הזה, הוא אומר, מה העומק של הדבר? הוא אומר שם הדבר נורא, הבעל שם טוב. הבעל שם טוב, זה פירוש של הבעל שם טוב, רק יש הרחבה של הרבי מקומרנה, שקצת מרחיב את הפירוש של הבעל שם טוב, כי הוא מביא את זה בקצרה. הוא אומר, הבעל שם טוב, והקומרנה אומרים כך, ריש לקיש שמע בת קול בשמיים, שאמרה לו, עד שאתה לא תתקן, תעשה תשובה שלמה, על ה... שהיית ראש הגזלנים, ותגיע לאותו מקום, לאותו מהות של אנשים, איפה שאתה היית, אז עד אז התשובה שלך לא שלמה. הוא היה כבר בעל תשובה גדול מאוד. אתה צריך להגיע לשם. ואומר הקומרנה, והוא ראה שניצוצות הקליפה שהייתה לו בתור ראש הגזלנים, היא קשורה עם הלודאים. זאת אומרת, כדי שהוא יעשה תשובה שלמה, הוא צריך להרוג אותם, את הלודאים האלה. כך אומר הבעל שם טוב. ואז הוא בא והיכה אותם בקו החצי והרג אותם. אז שואל הבעל שם טוב, בסדר, זה מובן. כי לפעמים באמת בן אדם צריך ללחם עם בני אדם, עם בני אדם ששייכים לקליפה, כדי לתקן את הניצוצות של הקליפה בתוכו. יש כזה בחינה, זה הבעל שם טוב שם, המעלה של הבעל שם טוב. אבל שואל הבעל שם טוב, אבל למה מקו החצי? למה הוא היה צריך לתת להם מקו החצי? ובפרט שהגמרה, אומרת שבמכה הראשונה הם כבר מתו. הוא כבר הרג אותה במכה הראשונה. אז למה צריך מקו החצי? ואם תגיד שהיה איזו סיבה טכנית, אז למה זה בחצי? אז תגיד שתי מכות, מה זה מקו החצי? אומר הבעל שם טוב, דבר נפלא מאוד. אומר הבעל שם טוב, כל הסיפור הזה רמז גדול מאוד על עבודת השם של האדם. הלודאים זה הקליפה שיש לכל אדם שהוא צריך להתמודד איתה בחייו. ובפרט, אם הוא היה במקומות לא טובים, אז יש בתוכו הרבה לודאים, הקליפות הלא טובות. אז אומר הבעל שם טוב, כנגד הלודאים, זאת אומרת כנגד הקליפות, זה בבחינת מלחמה, סור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, אין פה מה לדבר. זה קליפה, רציחה, גניבה, לשדוד, זה ודאי דבר שבוודאי צריך לבטל אותו לגמרי. וזה הייתה בחינת המכה שהוא היכה בלודאים והרג אותם, הכוונה לבטל לגמרי את הקליפות הטמאות מתוכנו. זה, כך אומר הבעל שם טוב. מה החצי מכה? הוא אומר, יש קליפה, זה נקרא קליפת נוגה, חציה טוב וחציה רע. קליפת נוגה, אתה לא יכול להילחם איתה בצורה חזיתית לגמור אותה. מדוע? זה עבודה יותר קשה. הבירוש של קליפת נוגה זה קליפה יותר, זה עבודה יותר קשה. למה זה יותר קשה? כי זה מעורב עם טוב ורע ביחד, וצריך לברר מה הטוב ומה הרע בתוך זה. לכן זה נקרא, אומר הבעל שם טוב, לכן זה נקרא חצי מכה. כי זה צריך לברר רק חצי קליפה. להוציא את הטוב מתוך הרע. אומר הבעל שם טוב, אומר כך, הבעל שם טוב, הלכה למעשה, איך מבררים את קליפת נוגה? החצי מכה, איך מבררים אותה? מה זה אומר הלכה למעשה? הרעיון יפה, אבל מה זה אומר הלכה למעשה? אומר הבעל שם טוב, דבר נפלא מאוד, אומר, עיקר, בירור קליפת נוגה, זה בירור הגאווה שבתוכנו. מתי האדם יכול להגיע לבירור קליפת נוגה? רק אחרי שהוא תיקן כבר את כל הקליפות הטמאות. שעדיין יש לו עדיין יצרים, יצרה של תאוות, מידות, הוא כועס, הוא מקפיד, יש הרבה עבודה בזה. יש בזה הרבה עבודה. אבל אין עוד את היצרה של גאווה. יצרה של גאווה, מתי מגיע לאדם? אחרי שהאדם תיקן את כל המידות שלו, את כל המידות הרעות, הוא תיקן את כל התאוות שלו, אז המידת הגאווה באה ואומרת לאדם, ככה פרשת עובר, זה יחיד בדור. אתה יחיד בדור בעבודה שאתה עשית. איזה, מי זוכה, בפרט עכשיו בדור שלנו, עקבת דבשיחה, מי זוכה לעשות כזה עבודה של תיקון המידות, איזה מסירות נפש, תראית את הכל. אומר הבעל שם טוב, וברגע אחד הקליפה הזאת יכולה להוריד את האדם לשאול תחתיות בגאווה. אז אומר שבירור קליפת נוגה זה להיזהר מאוד מאוד בנקודת הגאווה. להיזהר מאוד בנקודת הגאווה. ובאמת, מה יעורר אותנו להיזהר מהגאווה?
בוודאי שבאופן כללי, בלי הצדיק שמכוון אותנו, מדריך אותנו, זה אין שום סיכוי, אין שום סיכוי שנעבוד בזה. בוודאי שצריך את, דבר ראשון צריך את ההתקשרות עם הצדיק. לפני כמה ימים, נפגשתי עם כמה מזקני תלמידי הרב. אז דיברנו בינינו, אז אמרנו, שאחד המתנות הכי גדולות שקיבלנו מהרב, הוא חושב הרבה שנים, זה שרואים אצל הרב, הוא לא נותן לאדם להרים את הראש. אוי ואבוי, בן אדם יכול לעשות שטויות, יכול לכעוס, ליפול, להיכשל, בסדר, כאילו זה, מחליקים את זה, מקבלים. זה תעבור, תתחזק, תעשה תשובה, נתקדם הלאה. אבל אם מישהו רק מנסה להרים את הראש, זה, זה ברוחניות, כן? אבל בציור גשמי, הרב אומר, עומד עם שתי מבוטות ביד, רק הוא רואה שבן אדם מתחיל להרים את הראש לגאווה, זה כבר מרגישים את החבטות בראש. הוא מיד משכים את האדם על הרצפה. כי הצדיקים יודעים, ודאי צריך להילחם בכל המידות, בכל התאוות. ודאי שצריך להילחם בכל. אבל זה סדר העבודה הרגיל בעולם. רק אל תיפול לגאווה. רק הצדיקים הכי מפחדים שיהודי פה למידת הגאווה. אז ודאי שבלי התקשרות לצדיק, ודאי שאי אפשר בכלל להתחיל לעבוד על הנקודה הזאת. אבל צריך לדעת עוד בחינה של עבודה בנקודה הזאת. זה, שבתי, זה מאדמו"ר מפירוסוב. הרבה פעמים הוא אמר את הנקודה הזאת. הוא אמר, כדי לעזור לאדם לעבוד על נקודת הגאווה, שתתעורר נגדו בשעה שהוא יזכה כבר לתת את המכה ללודאים, לצאת מכל הקליפות, כבר מתחילת הדרך עוזרים לו, מכינים אותו. כיתה מכינה, לכן יש בתלמוד תורה, כיתה מכינה. כיתה מכינה, מכינים אותו לזמן הזה. רק האדם לא יודע שמכינים אותו לזמן הזה. אז אמר אדמו"ר מפירוסוב, אמר, איך מכינים אותו לדבר הזה? באיזה אופן מכינים אותו? הוא אומר, מרים לו אין ספור פעמים כמה הוא חסר אונים. ואיך מרים לו? מביאים אותו לאיזו סיטואציה, זה יכול להיות מישהו מבחוץ, זה יכול להיות משהו מתוך האדם, סוגרים עליו באיזושהי מציאות, והאדם רואה, אין לי שום מציאות שאני יכול להתגבר פה. אני לא יכול לפתור את הבעיה הזאת בשום מציאות. היום, בדור שלנו, זה רואים המציאות של החוסר אונים, מבית ומבחוץ, או מסיבות חיצוניות, או מסיבות פנימיות, שהרבה פעמים זה יותר קשה, שאדם מרגיש שהוא חסר אונים נגד עצמו. יש לו איזה שיגעון, וצועק ומנסה להתגבר על השיגעון הזה, לא מצליח בשום פנים ואופן. אז אמר האדמו"ר דבר נורא. הוא אמר שהמציאות של החוסר אונים שאדם עובר בדרך, ועובר בדרכו, עדיין הוא עם לודאים, עם קליפות טמאות לגמרי, אבל הוא עובר שם חוסר אונים. אז הוא אמר, זה כדי להכין את האדם שיהיה לו ישועה שלמה, ולכל יהודי יהיה ישועה שלמה. כשיהיה לו ישועה שלמה, הוא לא יעיז להרים את הראש שלו בגאווה. למה הוא לא יעיז? הוא מאלף אלפי מקרים, הוא כבר ראה שכל פעם שהוא חשב שיש לו כוח, ריסקו אותו שתי וערב, הוא קיבל כאלה מכות, עד שאדם מפחד להרים את הראש. הוא אמר, והגאולה תלויה בפחד הזה. הוא אמר שיש דרגות שמראים לאדם כמה הוא חסר אונים. הוא אומר שזה סולם. זה נקרא סולם שהערכים שלו חוסר אונים. הוא אומר, יש מקום, בראש הסולם יש בחינה שאדם כבר לא יתגאה, מה שלא יהיה כבר לא יתגאה. יש כזה מציאות. הוא אמר, מתי האדם יכול להגיע בשלמות לחוסר אונים הזה? הוא אמר, דבר נורא מאוד, מאוד חריף הוא אמר. הוא אמר, שעם ישראל יצאו ממצרים, ידוע, הם היו במ"ט שערי טומאה. אומר, למה לא יצאו לגאולה שלמה? האדמו"ר אמר, למה הם לא יצאו לגאולה שלמה? למה רואים היה עגל וכל האחרים? הוא אמר, מכיוון שהם היו רק באמת במ"ט שערי טומאה. אם הם היו ב-50 שערי טומאה, הייתה גאולה שלמה. הוא אמר, אי אפשר להגיע לגאולה שלמה בלי 50 שערי טומאה. למה? מה, בשביל לקבל פני משיח צדקנו צריך לעבור 50 שערי טומאה? האדמו"ר אמר כן. למה? הוא אומר, רק בשער ה-50 של הטומאה, אדם מודה, אני חסר אונים לגמרי.
זה התכונה של ה-50 שערי תאומה, האדם, שהאדם זה, ששם האדם יכול להודות בשלמות. הוא אמר, זה לא שעם ישראל במצרים לא ראו את החוסר אונים שלהם, הם ראו, רק נשאר להם 1% אנחנו יכולים לעזור לעצמנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים 99% שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ועוד 1% נעזור לעצמנו. אמר האדמור, האחוז הזה זה עוד לא גאולה. מתי תהיה גאולה? שהאחוז הזה יתאפס. שיהיה 0%, אני כבר חסר עונים לגמרי, האדם ראו כבר לקבל פני משיח צדקנו. אז כל ההכנה, כל ההכנה לגאולה, זה בעצם בחינה של החוסר עונים. וכל זה קשור לחצי מכה, זה בירור קליפת נוגה. קליפת נוגה, זה קשור לנקודה הזאת, ועל ידי, על ידי החוסר עונים, אדם בעצם עולה לשורש הבריאה. זה המעלית שמעלה את האדם לשורש הבריאה, מכיוון, קצת להבין באמת למה זה בצורה כזאת, למה יש את הבחינה הזאת, כי בחטא אדם הראשון, חטא אדם הראשון, שאנחנו, כלומר, שהזכרנו הרבה פעמים, היינו כלולים כולנו בחטא אדם הראשון, שני שורשים של יצר הרע נכנס. לכל אחד מאיתנו, לכל הנשמות. אחד זה תאוות ומשיכה אחרי תענוגי העולם הזה, אחד זה גאווה וכוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה בעצם, בשורש כל המידות, כל התאוות, זה שתי הנקודות האלה. אז על תאוות ומשיכה לעולם הזה, זה העבודה, זה סדר העבודה הרגיל של התורה. זה, אדם צריך להתגבר, לשמור את העיניים, לשמע בזיונו אדום וישתוק, זה סדר העבודה הרגיל, זה כנגד הבחינה הזאת. אבל כנגד הנפרדות, הגאווה, שזה גם נמצא בפסוק, לתאווה יבקש נפרד. לתאווה זה החיצוניות של הקליפה, ונפרד זה הפנימיות של, של הקליפה. העבודה בזה, הנקודה של העבודה בזה, זה שאדם עובר בחינות של חוסר אונים. לכאורה, אם כך, אז מה? אז כולם צריכים ליפול? כלומר, אנחנו צריכים להיכשל ב-50 שערי תאומה? אז האדמו"ר אמר, לא צריך להיכשל ב-50 שערי תאומה. מספיק ש-50 שערי תאומה יעברו כמראה, זה צדיקים גדולים, זה עובר כמראה הבזק במחשבה. כלומר, מתי אדם זוכה לזה? כשאדם עושה תשובה, בדרך שהצדיקים מלמדים אותנו, בפרט רבנו, ושהוא מלמד אותנו, את ההתבודדות, חשבון הנפש, תשובה, אמת, אז אדמור אמר, על ידי זה, גם הצדיקים הכי גדולים חייבים לעבור דרך ה-50 שערי תאומה. אבל כשאתה מתעורר לתשובה מעצמך, מעבירים לך את זה בדקות המחשבה. זה לא צריך יותר מזה, כי למה אתה כבר מוכן לזה, אתה כבר יודע, אתה מבין, זה רק אתה צריך עוד השווה אל הלב כמה אתה חסר עונים. אז מה, נתנו לך, לכן כתוב בספר פרי הארץ, שאפילו משה רבנו היה צריך את התיקון הזה. פרי הארץ כותב דברים נוראים על הנקודה הזאת. אז ככל שאדם מתעורר מעצמו, מתעורר בעצמו, להתקרב לצדיק, לעשות חשבון הנפש, לעשות התבודדות, מבקש סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, על ידי זה הוא ממתק מאוד את המעברים שהוא צריך לעבור. לא צריך לזרוק את האדם לקליפות נוראיות, לא צריך לזרוק אותו. מה עושים? מעבירים לו את זה כמראה הבזק. ואז האדם רואה, האדמו"ר אמר לי, שמשה רבנו עברו במחשבתו כמראה, כברק, אמר, כברק כל הקליפות של העולם. ודאי שזה לא, אין לו שום תביעה כנגדו, זה לא הוא, זה משמיים הביאו לו. אבל הוא אמר, בספר פרי הארץ כתוב, מה הרוויח משה? למה עשו את זה למשה? הוא אמר שמשה רבנו קיבל את הענווה ואת השפלות הכי גדולה בבריאה, והאיש משה ענב יותר מכל אדם, בזכות המעברים האלה. אז ככל שאנחנו מתעוררים מעצמנו לחזור ולתקן את המידות ואת התאוות, וזה על ידי חשבון הנפש, המעברים שלנו בחיים עוברים להיות, הם מתמתקים. הם מתמתקים. הדין הקשה מתעורר על האדם, כשאדם לא מתעורר לעשות תשובה מצד עצמו. אז מחייב את הדין הקשה. כי, למה? אתה לא לומד. אתה לא מתעורר. זה כתוב בספר פרי הארץ ובסיפורי מעשיות. היה מעשה נורא, מאוד חריף, שזה היה לפני קרוב ל-40 שנה. הגיע יהודי מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. הגיע יהודי לאדמור מפוריסוב, ראש ישיבה, והוא אמר לאדמור מפוריסוב שהוא רוצה להתאבד. מה זה קשור בכלל לזה? אז אמר לו, נכשלתי בעבירה הכי חמורה של התורה. אני רוצה לשים קץ לחיי. אז
האדמו"ר אמר לו, הוא הביא את הספר פרי ארץ, והאדמו"ר אמר לו, תדע לך שרחמו עליך משמיים שהכשילו אותך בעבירה הזאת. אז אמר, זה רחמים? אני רק מלמד תורה, לומד תורה. רחמים שהכשילו אותי בעבירה? אז אמר לו, כן, זה רחמים. אמר לו, אני אגיד לך גם למה. אם משמיים, אם רואים שהכשילו אותך בעבירה, כל התורה שלך, הכל היה גאווה לעשות שם וכבוד בארץ. ואתה בכלל לא היית יכול אפילו להבחין בזה. אתה היית בטוח שזהו, וכל התורה שלך הייתה כולה גאווה. כל הגאווה. אומר, לכן הכשילו אותך בעבירה מאוד חמורה, כדי שאתה תתחיל להתעורר בתשובה מה קורה איתך. אז הוא אמר לו, עכשיו אתה יכול לחזור בתשובה. עכשיו אתה יכול לתקן. עד העבירה הזאת לא היית יכול לתקן. עכשיו אתה יכול לתקן את כל, את כל, את כל המציאות שלך. אז אחר כך, האדמו"ר אמר, אם הוא היה מתעורר על התשובה, ואם הוא היה מתעורר בתשובה מעצמו, בסדר, הוא לא יכל לברר את זה. היה מקום שהוא לא יכל לברר. אבל אם הוא היה קשור, אנחנו לא שופטים אותו, לא אומרים את זה בביקורת, פשוט מנתחים את המציאות. אם הוא היה מקורב לצדיק האמת, אם היה מקורב לרבנו, רבנו כבר היה מתחיל לעורר בתוכו את הנקודה הזאת. לא היה צריך להביא אותו להיכשל בעבירה חמורה, הוא היה נוסע פעם אחת לאומן, לא ששנה, כמו שאמר לי את זה לפני איזה 12-13 שנה, הגיע לאיזה אברך ליטאי, אחרי שיעור בירושלים, והוא אמר לי, הוא שאל אותי, תגיד, הוא אמר לי, אתה מכיר, אתה בקיא בהלכות התרת נדרים? אמרתי לו, יצא לי לראות קצת על זה. אז הוא אומר לי, תראה, כשמתירים נדר, מפקיעים את הנדר כלא היה. זאת אומרת, זה לא מכאן ואילך נדר. התרת נדרים זה אומר שהנדר יתבטל לגמרי, גם למפרע יתבטל. אמרתי לו, נכון, אז מה עכשיו העניין של, אתה שואל אותי על התרת נדרים? הוא אומר לי, תראה, אני אספר לך, אני נולדתי בעולם הליטאי, גדלתי בישיבות, עכשיו אני אברך, כל החיים שלי מסודרים. אמרו לי, תשמע, אתה רוצה את התיקון שלך, תיסע לאומן. זה אני יודע, אמרתי לו, תראה, הוא אומר לי, אני הלכתי בתמימות ופשיטות, נסעתי לאומן. זה היה חצי שנה אחרי הנסיעה לאומן. אומר, תראה, ברגע שנסעתי לאומן, כל החיים שלי התהפכו. אני רוצה שתתיר לי את הנסיעה, תפקיע לי כי לא הייתה. אני רוצה לחזור למציאות שלי, תעזוב אותי מהשיגונות האלה. אז ברוך השם שהיה לו קצת, הוא אמר את זה ברצינות, אבל גם קצת יחוש הומור, אותו אברך. זה היה, אמרתי לו, באת לרבנו, הוא התחיל להציף דברים, הוא התחיל להראות לך איפה אתה נמצא בעולם. לא נעים, אבל תבין, קודם היית מדומיין, עכשיו אתה מוציא אותך מהדמיון שלך, מהדמיונות שלך. עד רבה, אמרתי לו, אני מציע לך, קודם כל לא להתיר את, לא לעשות הפקעת נדרים על הנסיעה, להפקיע את הנסיעה. אז אמר לי, מה אני אעשה? אמרתי לו, שנה הבאה תיסע עוד פעם. תיכנס עוד יותר לנקודה הזאת, כי זה חסד עצום. זה לא נעים הרבה פעמים, אבל זה חסד עצום. כי פשוט בורא עולם, הצדיק, דרך הצדיק, הצדיק מראה לנו איפה אנחנו נמצאים. הוא מראה, זה ידוע, לכן תמיד בברסלב היו הולכים כפופים, תמיד התביישו להרים את הראש. מה, אני אבוא לבקר מישהו? אני אבוא להגיד, זה ביקורת על איזה יהודי? אני יודע בנפשי שאני פי אלף יותר גרוע ממנו, מה אני אבקר אותו? אז זה הנקודה של התיקון. של הגאווה הפנימית, זה נקרא בירור של קליפת נוגה. קליפת נוגה זה קליפת המחשבות אשרי הדור שזכה שאני אהיה בדור הזה. מששת ימי בראשית חיכו לי. רבי נתן אומר, יש לשון, בעלים לתרופה, מששת ימי בראשית חיכו עד שהנשמה של רבנו תבוא לעולם. אנחנו מעתיקים את הלשון הזאת, ואדם מרגיש את זה על עצמו. שהדור הזה זכה בששת ימי בראשית שאני אבוא, וזה... זה הבירור של, זה הבירור האחרון, זה הבירור בפנימיות של הדבר. כל הבחינה הזאת, זה מכליל אותנו בבן שקיבל את המלוכה בחייו. אז אנחנו מחוברים על ידי לימוד התורה, קיום התורה, וכמו שאמרנו קודם, ודאי שכל מי שיכול ללמוד, כל המרבה בלימוד, הרי זה משובח, זה שזה דבר גדול מאוד, לימוד התורה. אבל צריך לדעת שכדי להיכלל בבן שמנהיג את הבריאה, שהמלך מסר לו את המלוכה בחייו, לא חייב להיות דווקא גאון גדול או תלמיד חכם עצום. זה יותר ללמוד, קודם כל, ודאי שאדם חייב ללמוד לפי יכולתו, לפי בחינתו, לפי המציאות שלו. אבל
תיקון המידות והתמימות והפשיטות מכלילה אותו גם אם הוא לא תלמיד חכם חשוב. וזה לא זה התנאי. התנאי. הנקודה של תיקון המידות והתאוות המיותרות, זה הרבה יותר מכליל את האדם בבחינה הזאת. ואז כפשוטו, כל יהודי מנהיג את הבריאה. אנחנו נמצאים מעל, מעל המזלות, מעל, מעל כל הבחינות. לסיום, נזכיר סיפור. הגמרא במסכת שבת מספרת שאחד מהחכמים הגדולים של, של הגמרא בזמן חז"ל, שמואל, קראו לו שמואל, והוא היה בקי מאוד בכל חוכמת הכוכבים והמזלות, אין מצד המדע ואין מצד האסטרולוגיה, הכוחות הרוחניים של הדבר. הגמרא מספרת שפעם הוא וחכם גוי בשם אמבלט ישבו ביחד ודיברו, ואז הם ראו קבוצה של פועלים עוברים לקטוף קני סוף. אז אמבלט אמר לשמואל, הוא הצביע לו לאחד מהקבוצה ואמר לו, אתה רואה את זה? הוא לא יחזור. אמר לו, למה? הוא אומר, אני רואה בכוכבים, בחוכמת הכוכבים אני רואה שזה היום, זה יום הפטירה שלו. איזה חוכמה גדולה הייתה להם בדבר הזה. שמואל אמר לאמבלט, אם הוא יהודי הוא יחזור. אז עכשיו הם גם לא ידעו לזהות, להגיד אם הוא יהודי או לא. הם ישבו וחיכו, עברו כמה שעות, הקבוצה הזאת חזרה, ראו אותו, איזה חוזר, ראו שהוא חוזר האדם הזה. אמבלט, מרוב שהוא ידע, הוא כל כך היה חכם גדול בזה, וידע לדייק בדברים, השתומם, איך הוא חזר? איך הוא זה? מרוב השתוממותו, הוא קם במקומו, הוא רץ אל היהודי הזה. עכשיו, הם כתפו קני סוף, ועשו מזה, קשרו, כל אחד קשר חבילות של קני סוף, ולקח על הגב. אמבלט אמר ליהודי, שהוא באמת היה יהודי, אמר לו, תעצור, אני רוצה לבדוק פה משהו. בסדר, קיבל. חכם כזה, אני היה חכם חשוב, קיבל את דבריו. אז מה הוא עשה אמבלט? הוא פתח את החבילות של הקשים שהוא לקח אגב, כן, אז שים לב, הוא גם ידע איך הוא ימות, הוא ידע שזה צריך להיות על ידי נחש. הוא ראה נחש חתוך, שהוא חתך את הקני סוף, אותו יהודי אפילו לא ידע, הוא חתך נחש. אז הוא הסתכל, אמבלט בא לשמואל בתדהמה. אין אצלם פספוס בדבר הזה. אצל גויים אין פספוס. הוא רואה שהוא מת, הוא מת. לא, אין לו מה שיציל אותו. אז הוא אמר לשמואל, תגיד, תסביר לי. אני אף פעם לא טועה בדברים האלה. איך יכול להיות שקרה לו הנס הזה? אז שמואל אמר לו, בוא נבדוק. בא אל היהודי הזה ואמר לו, שמואל אמר ליהודי הזה, אמר לו, ספר לי מה היה היום. מה? סדר היום. קמת בבוקר, אמרת, מודה אני לפניך, נטלת ידיים, מה הסדר היום שלך? טוב, שמואל היה ידוע כגדול הדור. אז הוא אמר לו, ואז, תוך כדי שהוא ספר לו, היהודי הזה אמר לו, אנחנו קבוצה של פועלים, ואנחנו נוהגים בבוקר שכל אחד מביא את האוכל, קריך את הסנדוויץ' שלו, ושמים את זה בקערה, כולם ביחד, אחר כך, לא כל אחד לוקח את שלו, אלא כל אחד לוקח מתוך הקערה את ההלכה שלו. וכל פעם יש מישהו אחר שצריך להסתובב בין כל הפועלים עם הקופסה, ושמים סנדוויץ'. היום בבוקר שעשיתי את זה, שמתי לב שאחד הפועלים לא היה לו איזה, לא היה לו לחם לשים, מעניות, לא היה לו לחם לשים, וראיתי שהוא מתבייש מאוד. אז עשיתי את עצמי כאילו, אני חושב שהוא שם. העלמתי עין מזה שהוא לא שם את הלחם, ומה עשיתי? לא היה לחם. שמתי גם בשבילו, והסתובבתי. אמר לו, שמואל אמר לאמבלט, אתה מבין עכשיו למה הנחש לא הזה? במצווה הזאת שהוא עשה, הוא ביטל את הגזר דין שהיה עליו. היה לו את הגזר דין, אבל הוא ביטל את זה. שם הגמרא גם מביאים, שם זה המקום שהגמרא גם מביאה את הסיפור עם הבת של רבי עקיבא. זה באותו מקום, הסיפור. אז כל המפרשים של הגמרא מביאים את זה. הגמרא מביאה את זה כדוגמה, שישראל למעלה מהמזל, למעלה מכל כוחות הבריאה. שיהודי עושה מצווה, בפרט חסד, הוא מתעלם מעל כל כוחות הבריאה. הוא פשוט מבטיק את הדין, נגזר. רבי עקיבא, חכמי האסטרולוגיה, אמרו לו, הבת שלך, מתי הם אמרו לו את זה? כשהיא נולדה. ביום שהיא נולדה, הם אמרו לו, הבת שלך, ביום חופתה היא צריכה למות. נגזר עליה, אנחנו ראו את זה במערכות הכוכבים. לכן רבי עקיבא, למחרת הבוקר של החתונה, הוא מיד בא לבת שלו, לראות מה קורה. לא שהוא ביטל את זה. ואז היה סיפור שהיא נתנה אוכל לעני, ובזכות זה הכניסה את הסיכה והרגה את הנחש.
אז מביאים, הגמרא מביאה את זה כדוגמאות עד מה מעלתם של ישראל. ונשים לב ששתי הדוגמאות האלה זה במעשה חסד. יהודי עושה חסד עם השני, עד איכן הוא יכול לבטל את כל הגזרות שיש עליו. נשים לב, הם עשו, בוודאי שגם אותו יהודי עם הסנדוויץ' וגם הבת של רבי עקיבא, אין ספק, מעשה נפלא, באמת מעשה גדול מאוד, אבל הם לא הפכו עולמות. היא נתנה אוכל לעני. לא בסך הכל, אבל היא נתנה אוכל לעני, לא פה, עכשיו הפכה את כדור הארץ. ואותו יהודי גם כן, שם סנדוויץ', שם פרוסת לחם למישהו שלא היה לו. זה לא עכשיו להפוך את כדור הארץ. אבל רואים שיהודי עושה מצווה, מצוות, ובפרט חסד, בתמימות ופשיטות, מבטל את כל הגזרות. הגמרא מביאה את זה, למה עם ישראל, לדוגמה, שעם ישראל מעל כל גדרי המזלות, למעלה, עם כל גדרי הכוחות. כי ברגע שאדם מחובר עם התורה, ברגע שאדם מחובר מהתורה, הוא מבטל את כל סדרי הבריאה. הוא עולה מעל זה. אז איך סדר כוכבים יכול להשפיע עליו אם הוא עכשיו נמצא מעל זה? החיות והחיים שהוא יקבל זה מעל זה. שם הגמרא, שם יש את המחלוקת אם ישראל למעלה מן המזל או לא, או מתחת למזל. שם הגמרא מביאה את המחלוקת הזאת. ולמעשה יש, רבי יוחנן אומר למעלה מן המזל, אם לא זוכר, או רבי יהושע בלוי, או רבי, לא, רבי יוסי בן חנינא, לא משנה, אחד המורים אומר ישראל מתחת למזל. מביאים שבוודאי אלו ואלו דברי אלוקים חיים, זה אמת וזה אמת. אלא זה שני מצבים. אם ישראל, ברגע שיהודי מחובר עם התורה, מחובר עם המצוות, בפרט עם דיקון המידות, הוא למעלה מן המזל. ומה הדעה שאומרת שישראל מתחת למזל כשהוא לא מחובר? זה הכוונה. זה לא מחלוקת. יש מצב, ברגע שיהודי עוסק במצווה, הוא למעלה מן המזל. ברגע שהוא... ברגע שהוא לא עוזב את זה, מתרחק מזה, מיד הוא יורד מתחת למזל. והדברים כל כך חזקים, שכתוב, מלאך המוות לא יכול לקחת יהודי בשעה שהוא לומד תורה. אם יהודי עכשיו לומד תורה, מלאך המוות לא יכול לקחת אותו. למה לא? חוק בבריאה, הוא לא יכול להתקרב ליהודי. הסיפור שהיה עם דוד המלך, ישב, ידע שהוא צריך להיפטר ביום שבת, לא הפסיק ללמוד תורה, מכניסת שבת, תצאת שבת, לא הפסיק ללמוד תורה. מלאך המוות בא, הוא לא יכול לקחת אותו. אותו דבר הגמרא מספרת, רבא בר בר חנה, גם כן, לא יכול, מלאך המוות בא, לא יכול לקחת אותו. שלחו אותו משמיים, היה שם סיפור שלם, לא יכולו לקחת את... כי ברגע שאדם מחובר, הוא מעל כל הגדרים מכל העולמות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.